הקמפיין הבא נעשה לטובת הבוסם החדש של ג'סטין ביבר, Someday. הופיע בעמוד של עמוד הפייסבוק של ראש אחד. יש עמוד לפני לייק, אנחנו נלחץ על לייק. ואז הקמפיין עצמו מוטען. הרעיון מאחורי הקמפיין, דרך אגב זה קמפיין פוסט תמונה, זה אומר שבסיום התהליך אנחנו יוצרים תמונה ממותגת שבעצם מופיעה על הקיר של הגולשת, והרעיון מאחורי זה זה שאנחנו רוצים שהחברים שלה יחשפו בעצם לתמונה. בכל מקרה הקמפיין כאן זה לגבי הדייט החלומי שלך הגולשת עם ג'סטין ביבר, ואנחנו נשאיר לך מזכרת מהדייט בצורה של אותו פוסט תמונה על הקיר. הסבר קצר, דמייני את עצמך בדייט חלומי עם ג'סטין ביבר, ארוחת ערב, סרט רומנטי, פיקניק לאור ירח או כל דבר אחר. בואי וספרי לנו בדיוק איך היית עושה את זה. כל מה שאת צריכה לעשות זה להעלות את תמונתך ולצרף אליה את ג'סטין. ואז לחיצה על המשך מכניסה אותנו לתוך הפעילות עצמה. אנחנו מבקשים מהגולשת שתעלה תמונה מהמחשב שלה. העליתי כרגע איזושהי תמונה שמצאתי ברשת. היא מופיעה ברקע, והשלב הבא צריך לבחור איזה מהג'סטינים יופיעו איתה בתמונה. הנה בחרתי את אחד מהג'סטינים, הוא נראה לבוש מאוד מאוד יפה לדייט. ועכשיו אפשר לשחק עם הדמויות, להזיז, נקטין אותה מעט, נשים אותה כאן, נמקם את ג'סטין, נגדיל אותו קצת שיראה פרופורציונלי, וברגע שמקמנו את הגולשת יחד עם התמונה של ג'סטין, לחיצה על שמירת תמונה, אנחנו מחכים, התמונה כרגע נשמרת מאחורי הקלעים, נשלחת לפייסבוק בתוך אלבום התמונות. ברגע שזה נעשה, אנחנו מבקשים לקלוט את פרטי הזוכה, חולקו פה פרסים בפסמים של ג'סטין, הבוסם סאמדי, חולקו ל-X זוכות. אנחנו נמלא פרטים אפקטיביים, פלונית. פלונית, אלמונית, גיל. 16, סמפל. sample.com וגם טלפון פיקטיבי, אישור קריאת התקנון, מילים לגבי הדייט היה פשוט חלומי, ג'סטין ג'נטלמן אמיתי, ואמשך. ובזה הרגע אנחנו כבר נכנסים לתוך הגלריה, אנחנו יכולים לראות שנוצרו לא מעט תמונות, למעשה אלפי תמונות נוצרו דרך הקמפיין, וצריך לזכור שבכל פעם שנוצרה התמונה הזאת, התמונה לא רק מופיעה בתוך הגלריה, אלא אם אני אכנס כרגע ליוזר שלי בפייסבוק, אפשר לראות שהתמונה נוצרה גם אצלי בפייסבוק, אנחנו רק נגדיר את זה only me. נוצר תמונה עם פוסט, אני בוחר את התמונה, התמונה ממותגת לגמרי לבוסם, רואים את היוזרית, רואים את ביבר, איזושהי הודעה שאנחנו קבענו, וזה דרך לפי דעתי מאוד מאוד נפלאה לגרום לקהל לייצר את המדיה. אני לא אומר שזה בא להחליף מדיה קנוי כדי להגיע לכמה שיותר אנשים, אבל זה נותן למקסם על הקהל הקיים כדי לאפשר לנו להיעזר בהם כדי להגיע לחברים שלהם.